שלום, שמי קרין מנחם, תושבת רעננה. אני דניאל, אני רענני 17 שנה. שמי אלי קורוב, אני מרעננה. ואני יובל ראובני, הבן של אבי. ואני מגיעה מדי יום שישי, כבר 4 שנים ברציפות, לקנות פה את האוכל הטעים של מיגו. אני מגיע למיגו כל יום שישי, כבר 8 שנים. אני מגיעה עם אמא כל יום שישי למיגו. אני לקוח קבוע פה. אנחנו עובדים כל המשפחה ביחד. עוד מתחילת השבוע מתחילים בהכנות של האוכל המוכן, כדי להוציא מבחר עצום וגדול כמו שיש לנו פה. כל המשפחה נהנית מהאוכל המשובח, הטעים, מאוד מאוד מגוון. האוכל פה כל כך טעים. יש פה את שני הדברים העקרונים הבסיסיים. אוכל טוב ואנשים טובים. זה נותן את ההרגשה לבוא לפה עם הרגשה טובה, מקבלים יחס טוב ואוכל מעולה, ואז ביחד עם זה עושים שבת נהדרת. ממש כיפי לבוא לפה. פשוט כל פעם לבחור משהו אחר. טעים מאוד, מומלץ ביותר.